בבקשה לצאת, אדון, בבקשה לצאת, תודה. בבקשה לצאת. חיים, רק אחד שיעזור לנו להוציא כל השם. בזהירות רק על המדרגות עם עגלה. בזהירות למדי שהוא מדרגה לבסוף. חבר'ה, מי שיורד חזרה המדרגות, בזהירות. בזהירות אחורה יש פה מדרגה. תראה את הכלי הנשק של השוטרים, כולם מצלמים. כל אלה שצעקו היום יותר לא ייכנסו להר הבית? ברור. פה רק כמה מילים, רק כמה מילים. לא ייכנסו בשער המוגרם. יש לי ביציאה, רק כמה מילים מזה ביציאה. בבקשה. חצי שנייה, רק דובר משפט. לא, יותר מכל. קודם כל זה יום מיוחד, כי באמת כמו שיהודה אמר בצדק, יום כזה שאתה עולה להר אחרי הרבה שנים של ציפייה לעשות את זה, זה באמת יום שראוי לברכת שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אבל מצד שני, כשאתה רואה מה שקורה פה, וחוסר יכולת שלנו אפילו לעבור את המסלול הרגיל, אני חושב שיש הרבה מחשבות קשות, יש הרבה תיקונים צריכים לעשות. אתה לא נותן פה הוראות. חבר'ה, החוצה בבקשה עכשיו, קדימה. בסדר, הוא מחלק הוראות, אני לא מבין, הוא אמר יאללה. אני פה, עזוב אותם, אני פה. אדם באמצע משפט, מה יש? לא יהודה, עכשיו אנחנו יוצאים. זהו, השתלטתם על האירוע, מה? נכבד אותו. אבל השתלטתם על האירוע, גמרנו, תנו שנייה, מה? זה לא נמצא משפט. הוא צועק, אתם מבצעים, אני לא מבין. אז הוא צעק. יאללה. תסיים משפט, תסיים משפט. תודה רבה למשטרה, רבותיי, שהגנו עלינו. יום טוב. תודה רבה, חברים. עושים עבודה קשה, אני מקווה תורות מלמעלה. ובאמת, נמצאים פה יום ולילה, באמת. יאללה, מאחורי המחסומים, תודה רבה, ג'בל. שתעשו את העבודה. רותי קטנה. Das Gewicht. ולתפילתם